הרב ישראל מאיר לאו, הרב הראשי לעיר תל אביב יפו, מענקי הרוח של העם היהודי, יחד איתו כבוד השר ישראל כץ, שר האוצר, ופרופסור משה לזר, רופא מתנדב אצלנו במערך העיניים, שבגיל 87 ממשיך לטפל בחולים כאן, במחלקה אותה ייסד לפני למעלה מ-50 שנה. בבקשה. כבוד הרב לאו באמצע. השר כץ. אופי בהצלחה. פרופסור גמזו, מנכ"ל המרכז הרפואי, כבוד שר האוצר ישראל כץ, כבוד הצוותים, המורים, הרופאים, המחנכים, האחיות, קהל נכבד, אני אמרתי הבוקר יחד איתכם בתפילת שחרית, כי הוא לבדו מרום וקדוש, פועל גבורות, עושה חדשות, בעל מלחמות, זורע צדקות, מצמיח ישועות, בורא רפואות, נורא תהילות. זאת בריאה חדשה, היצירה הזאת, המחסן הזה, שאני מאוד מאוד מקווה שיביא רפואה שלמה לכולנו. כולנו, אני מתכוון, כולנו ללא אפליה. חבל שצריך לקבל דקירה כדי להרגיש את האחווה ואת האחדות של כל חלקי העם. כולנו יחד, אין פה הבדל, לא ימין ולא שמאל, לא דתי ולא פחות, ולא יהודי ולא ערבי ולא כל עדה אחרת. היה לנו אויב משותף בתשעת החודשים האחרונים, אויב סמוי, לא נראה לעין, ולא ידענו איך לגשת אליו, איך לתקוף אותו, והנה באמת נעזרנו. ובא הדבר הזה שאנחנו מאמינים בכל עוז, כי הוא בורא הרפואות, יבריא את כולנו. ואני פונה בזה בכל לב, רצינו לתת דוגמה, רצינו להיות ראשונים, אנחנו מודים למרכז הרפואי שזימן אותנו לזכות הזאת להסביר לעם כולו, בואו להתחסן, בואו לעשות כל מה שבידינו כדי למגר את התופעה הנוראה הזאת שכבר קצרה בנו למעלה מ3,000 קורבנות. הגיע הזמן לרפואה שלמה, לבריאות איתנה, לנחת בכל אשר נעשה, ושוב תודה לכל העושים במלאכה. אמן.